היי, שמי לין, סיימתי 12 שנות לימוד בהצלחה, עשיתי שירות צבאי מלא והתאמצתי על מנת להשיג תואר אקדמאי. תנו לי לתאר לכם בקצרה את כל הגזרות שהמדינה מנחיתה עליהן. מס הכנסה, מע"מ, ביטוח לאומי, דלק, דיור, חשמל, ארנונה ומים. האם היינו צריכים להגיע למצב הזה כדי שתקשיבו לנו? אנחנו במפלגת כלכלה נדאג שהמדינה לא תפשיט אתכם. אנחנו, מפלגת כלכלה, תבחרו פי בקלפי. פי, פי יוד.